בחנוכה אנחנו שומעים הרבה את המושג האור הגנוז. תסתכלו בנרות ותראו את האור הגנוז. אז מה זה בעצם האור הגנוז? ביום הראשון, בספר בראשית, הקדוש ברוך הוא ברא את האור, והיה אלוהים את האור כי טוב. וביום הרביעי, הקדוש ברוך הוא ברא את המאורות. אז איך זה מסתדר? ביום הראשון האור זה היה אור בעצם רוחני, אור אלוקי, אור עם משמעות, אור חזק מאוד, שלא תלוי בגופים חומריים. ביום הרביעי בעצם הוא ברא את הגופים החומריים, שזה השמש, הירח, הכוכבים. היו לזה מטרות מעבר להאיר את העולם בצמצום, באור מצומצם, זאת אומרת מאור, מאור. האור הוא מצומצם, הוא חלש יותר, אפשר להכיל אותו. אבל מעבר לזה, זה אור שבזכות מערכות השמש והירח והכוכבים, אפשר היה לקבוע את הזמנים, הזמן בעצם נוצר, יש מועדים, שנים, חודשים, וזה גם משהו שלא היה בעולם לפני הבריאה. עכשיו, אם נחזור לאור של היום הראשון, שהוא היה חזק ורוחני מאוד, ואי אפשר היה להכיל אותו, אז הקדוש ברוך הוא גנז אותו. גנז אותו, זה אומר שהוא שומר אותו, הוא לא מבטל אותו. האור הזה שמור. חז"ל אומרים שהאור שמור לצדיקים לעתיד לבוא. כי זה אור שאפשר היה לראות מקצה העולם עד סופו, ובעצם לא כולם מורשים לראות מקצה העולם עד סופו, רק צדיקים. ואיפה הוא גנוז? אז יש 3 מקומות שהוא גנוז, וזה מהמקורות. א', בתורה. מי שלומד תורה ומתעמק בה, הוא בעצם מגלה אור. לא סתם אנשים יוצאים משיעור תורה ואומרים, יצאתי באורות. יש בזה משהו מהאור הגנוז עצמו. האור הגנוז הוא גם בשבת. אני אצטט מתלמוד בבלי, מסכת שבת. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, מתנה טובה יש לי בבית גנזי, גנזי כמו המילה גנוז, ושבת שמה. ואני מבקש לתנה לישראל. בית גנזי זה בעצם האוצר הפנימי והנסתר. אז שבת בעצם היא מתנה שיש בה אור גנוז, וכמו שהקדוש ברוך הוא אמר, וירא אלוהים את האור כי טוב, אז גם על השבת הוא אומר שהמתנה היא טובה. אז בשני המקומות אנחנו רואים את המילה טוב וטובה, וזה מרמז גם על האור הגנוז. אז גם אנשים ששומרים שבת כהלכתה, גם כן יוצאים הרבה פעמים באורות ומרגישים תחושה אחרת, תחושה עילאית כזאת, שאפשר להסביר אותה. הדבר השלישי, חנוכה. בנרות חנוכה יש את האור הגנוז. הסיבה היא שהאור הזה היה נמצא גם במנורה. והמלחמה של היהודים ביוונים הייתה בעצם מלחמה רוחנית, כי היוונים הם לא נלחמו בישראל, הם פשוט רצו שיתייוונו, שיפסיקו להיות יהודים, שלא יהיו סממנים יהודים, שיפסיקו לשמור שבת ולקיים ברית מילה ומצוות ראש החודש. זאת אומרת, הם נלחמו בדברים שהם ממש ממש הכי רוחניים לעם היהודי. ברגע שניצחנו אותם, אז זה ניצחון האור על החושך, וכשאנחנו מדליקים את נרות חנוכה, אנחנו בעצם כמו שאנחנו מדליקים את הנרות של המנורה, ואנחנו יכולים לראות אור רוחני ואור גנוז. אומרים שיש ממש סגולה להסתכל בנרות חצי שעה, וזה חודר פנימה למקומות הכי חשוכים, אז שנזכה.